בתרא, דף קס"ג, מתחילים בעזרת השם, דף קס"ב, עמוד ב', בשורה התחתונה. כבר אמרנו, המילים שורה תחתונה, חוץ מהמשמעות הרגילה שלהם, כמו אצלנו, שאנחנו מתחילים בשורה האחרונה של העמוד, במילים מבעיה להוא, יש לזה גם איזשהו סמל, כמו שבן אדם אומר, שורה תחתונה, מה אתה רוצה? דיינו, אתה דיברת כל כך הרבה ופירטת והתווכחנו והיה דיון של כמה שעות. מה השורה התחתונה? מה נשאר בסופו של דבר? מה הסיכום? כי באמת הקפידו כשכתבו שטרות שהשורה התחתונה תהיה סיכום של כל השטר. ולא לומדים שום חידוש מהשורה האחרונה שבשטר. אתה כותב שטר מכירה, שטר הלוואה או כל שטר שהוא, והעדים חותמים, ואחרי זה מציגים את השטר הזה בפני דיינים. הדיינים בודקים מה כתוב בשטר ולומדים מה באמת היה הסכם בין הצדדים, אבל השורה התחתונה שבשטר, אם יש שם איזשהו תנאי שלא היה כתוב בשטר כולו, לא מתחשבים בתנאי הזה. אם יש פה איזשהו חידוש מסוים שלא היה כתוב בשטר כולו, לא מתחשבים בו. למה? חוששים שאחרי שכבר השטר היה מוכן והעדים כבר חתמו, אז אותו אחד שהשטר אצלו, כמו למשל הקונה או כמו למשל המלווה, הוסיפו בשורה האחרונה בין השטר לבין החתימה של העדים עוד כל מיני דברים לטובתם. כי שורה אחת מותר לעדים להשאיר בין השטר לבין החתימה שלהם. אז בשביל זה, השורה התחתונה, תמיד מקפידים שהשורה האחרונה לא יהיה בה שום חידוש. למה? כי אם יש איזשהו חידוש, יכול להיות שהשורה האחרונה הזאת היא לא חלק מהשטר בכלל. רק מה? אחרי שהעדים חתמו, בן אדם מוסיף את השורה הזאת. אז לכן, השורה האחרונה לא מלמדת שום דבר. עכשיו, הגמרא אמרה בדף קס"ב שכשעדים חותמים על שטר, אם יש שורה אחת רווח, אז אפשר לחתום, זה קשר, אבל אם הם רואים שיש כאן שתי שורות רווח, אסור להם להשאיר שתי שורות רווח, הם לא יכולים לעשות את החתימות שלהם מדי נמוך מהכתב שבשטר, הם רואים איפה שהשטר יסתיים, איפה שיסתיימו המילים של השטר, הם יכולים להשאיר רק רווח של שורה אחת, ומיד אחר כך לחתום. לא להשאיר רווח של שתי שורות. כעת מסתפקת הגמרא לגבי שתי השורות האלה, שני שיטים שאמרו שאם העדים הרחיקו בין מה שכתוב בשטר לבין החתימות שלהם את השטר פסול, האם הכוונה הן ואווירן? האם מצרפים גם את הרווח שיש בין השורות? הרי באותיות האלף בית יש למשל אות למד, שהלמד עולה מעל השורה, ויש אותיות סופיות כמו חף סופית, פי סופית, נון סופית, שהאות יורדת לשורה הבאה. אז לכן משאירים רווח מעל האותיות, מתחת לאותיות. השאלה היא, הרווח שתי שורות שפוסל את השטר, האם זה רווח של שתי שורות, אבל יותר ממקום של כתיבת שתי שורות, אלא שתי שורות כולל הרווח מעל האות ומתחת לאות? אבל אם המרחק הוא בדיוק שתי שורות, אז זה עדיין קשר? או דילמה, או שנאמר, שלפסול השיעור הוא כבר בריחוק של הן ולא אווירן. שתי שורות מצומצמות, אם יש רווח בין מה שכתוב בשטר לבין החתימות של העדים, כבר זה פסול. אמר רב נחמן בר יצחק, מסתבר שהשיעור הוא דהן ואווירן. אתה לוקח מקום שאפשר לכתוב שתי שורות, עם רווח מעל השורה ומתחת לשורה, גם בשורה העליונה וגם בשורה התחתונה. רק ככה זה נחשב רווח של שתי שורות שאפשר לכתוב בהם. דהי סלקא דעתך, אם יעלה בדעתך הן ולא אווירן. היינו רק שתי שורות שכתיבה בלבד, בלי רווח מלמעלה ומלמטה. אם כן לא מובן, החידוש, הגמרא חידשה בדף קס"ב, שאם הרחיקו שורה אחת, השטר כשר. שיטה אחת, השטר כשר. הרי פשוט ששורה אחת, אם אתה מדבר כאן בלא אווירן, בלי אוויר מלמעלה ומלמטה, למה החזיה? הרי למה זה ראוי? מה החידוש כאן? שאף על פי שיכול להיות שהוא יוסיף כאן עוד שורה, אחרי החתימות של העדים, זה מותר, כי לא מתחשבים בשורה האחרונה.
אבל הוא לא יכול בכלל לכתוב, כי אם אתה אומר שהשורה או שתי השורות שכאן מדובר זה בלי רווח מלמעלה ומלמטה, איך אפשר לכתוב? מה? רוב המילים, כשכתובים כמה מילים, כשכתובה השורה שלמה, בדרך כלל יש גם אותיות שעולות מעל השורה, כמו למד ומתחת לשורה, כמו אותיות סופיות, חף סופית, נון סופית וכדומה. אז אם אין פה מקום לכתוב אותיות שעולות או שיורדות, אז פשוט שזה לא נחשב רווח ו... זה לא פוסל את השטר אם יש רווח כזה בין השטר לבין החתימות, אלא אם יש חידוש, שמע מן העין והאווירן, מדובר פה גם עם האוויר שמעל ומתחת לשורה, שמע מנה, ואף על פי כן מחדשים שזה לא פוסל, כיוון שלא מתחשבים בשורה האחרונה, אז אפילו אם הוא יכתוב ויוסיף ברווח בין מה שכתוב בשטר לבין החתימות, עוד תנאים ודברים לטובתו, לא נתחשב בזה, כי השורה האחרונה לא מתחשבים בחידושים שכתובים בה. עוד מביאה הגמרא את דבריו של רבי שבתאי שאמר משמו, משמי דחזקיה, המרחק שתי שורות, שני שיטים שאמרו שאם העדים הרחיקו השטר פסול, הוא נמדד לא בכתב של הסופר שהוא כל כך רגיל לכתוב ומיומן בכתיבה שהאותיות קטנות אצלו, אלא בכתב ידי העדים שהם גדולים יותר ולא בכתב ידי הסופר. מה איתה? כל המזייף, לאו לגבי ספרה אזיל, כשאדם רוצה לזייף ולהוסיף אחרי החתימות, עוד דברים לטובתו, הוא לא ילך לסופר שיוסיף לו את זה, אלא הוא מזייף לעצמו בצנאה בביתו, והוא לא בקי לכתוב באותיות כאלה קטנות כמו הסופר. אמרנו שאם העדים השאירו מסיום הכתיבה בשטר עד החתימות שלהם שתי שורות, אז זה פסול. מה הרווח של שתי השורות? אז רב נחמן בר יצחק אמר שזה לא רק שורות כתובות, אלא זה גם רווח שבין השורות, כדי לתת מקום לאותיות שעולות מעל השורה ויורדות מתחת לשורה. וכמה רווחים צריך? מביאה הגמרא בזה שלוש דעות. דעה ראשונה, אמר רב יצחק בן אלעזר, צריך ארבעה רווחים. שתי שורות עם ארבעה רווחים. כגון שיעור כתיבת שתי המילים לך בשורה למעלה, וכנגד זה למטה שוב פעם את המילה לך. זה על גבי זה שהשפיץ של האות למד יהיה כנגד השפיץ התחתון של האות חף, והם לא יגעו זה בזה. כדי שנגיע לכזה דבר צריך שיהיה רווח גם מעל השורה וגם מתחת לשורה. רווח מעל השורה בשביל הקנה של הלמד, ורווח מתחת לשורה בשביל הירידה של החף סופית ללמטה. וכך עושים בשתי השורות, גם רווח למעלה וגם רווח למטה. נמצא שיש את שתי השורות, ולכל שורה יש שני אווירים, גם מעליה וגם מתחתיה. נמצא שיש כאן שתי שורות וארבעה אווירים. דעה שנייה, רב חייא בר עמי, משמו משמי דאולה אמר, ברווח בין שתי השורות לא צריך להשאיר כדי שתי רווחים, שני אווירים. למה? כי הוא יכול לכוון שהירידה של החף סופית לא תהיה כנגד הלמד שבשורה התחתונה. מספיק שיהיה רווח אחד גם לאותיות שיורדות מתחת לשורה וגם לאותיות שעולות מעל השורה. ולכן, כגון למד מלמעלה וחף מלמטה, אלמה כסבר, שני שיטין ושלושה אווירין, שתי שורות, ואוויר אחד מעל השורות ואוויר אחד מתחת השורות ועוד אוויר אחד ביניהם, וזה מספיק. רבי אבאו אומר, נראה שהוא חולק על מה שאמר רב נחמן בר יצחק, שהשיעור שתי שורות זה ביחד עם האוויר שביניהם, כי הוא אומר כגון שיעור כתיבת מילים ברוך בן לוי בשורה אחת, בשיטה אחת, כסבר שצריך בשביל האות חף סופית של המילה ברוך שיהיה אוויר ללמטה, והאות למד של המילה לוי שיהיה אוויר ללמעלה, וזהו, שורה אחת, שיטה אחת ושני אווירים. אוויר מלמעלה ואוויר מלמטה. לא שתי שורות ועוד האוויר שהם צריכים. ויש מבארים שהכוונה היא בדיוק שיעור של שתי שורות בלי אוויר. אם אתה מחשב שורה אחת עם אוויר למעלה ואוויר למטה, זה כמו שתי שורות. אם כן נמצא שהוא חולק על רב נחמן בר יצחק שאמר שצריך שתי שורות וצריך גם אוויר בשביל השורות האלה, בשביל האותיות שעולות ויורדות. אם כן נמצא שיש שלוש דעות כמה השיעור של בין הכתב לבין החתימות של העדים שפוסל. שיטה אחת, שתי שורות וארבע אווירים. שיטה שנייה,
שתי שורות ושלוש אווירים, ושיטה שלישית, שורה אחת לשתי אווירים. אמר רב, לא שנינו שאם העדים הרחיקו את החתימות שלהם מרחק שתי שורות מהכתב, אז זה פסול, אלא בשטר, שהעדים חותמים על השטר, בין עדים לכתב של שטר. אבל במקרה שבו בא הלווה או המוכר וערערו ואמרו שהשטר מזויף, ולכן המחזיק שמחזיק בשטר, כמו למשל המלווה או הקונה, הלכו לבית הדין כדי לקיים את השטר הזה, והביאו עדים שמעידים שמכירים את החתימות של כתב ידיהם של העדים. וברגע שבאמת קיימו את השטר, הולכים הדיינים, ובהמשך של השטר כותבים אישור שהשטר הזה קוים בפני בית הדין. אישרנו וקיימנו הכתוב בו. אז כזה תוספת של האישור השרטה של בית הדין, אומר רב, אפילו אם הדיינים ירחיקו את הכתיבה שלהם יותר משיעור שתי אישורות מתחת לחתימת העדים, ההנפק יהיה כשר. זאת אומרת, יש לנו שטר, חתימות של עדים, וישאירו רווח של שתי אישורות בין החתימות של העדים לבין מה שהעדים מקיימים את השטר הזה, זה כשר, אף על פי שיש כאן רווח בין החתימות של העדים לבין התחילת הכתיבה של האישור של הדיינים. שואלת הגמרא, למה? למה זה כשר? אתה לא חושש שהוא יבוא ויוסיף כאן מילים? מה ישנה, מה שונה שאתה פוסל אם יש שתי אישורות בין החתימות של העדים לכתב? דילמה מזייף והוא יכתוב מה שהוא רוצה, מי דבאי, וכבר יש לו את החתימות של העדים, של הסעדי. אז בין העדים לאישור של הדיינים, נמי גם תחשוש שמה הוא יוסיף אחרי החתימות של העדים, לפני האישור של הדיינים, וכתב מי דבאי וחתימי סעדי. יש כאן חתימות של בית דין של הדיינים. כי הרי יש את החתימות של יש את השטר, מה שכתוב בשטר, את הפרטים של ההלוואה או של המחירה, אחר כך יש את החתימות של העדים, אחר כך יש רווח, הוא יוסיף ברווח מה שהוא רוצה, אחר כך כתוב שהדיינים מאשרים את מה שכתוב כאן. אז איך זה מותר? מתרצת הגמרא, דמתיית לי. ברווח הזה של השתי השורות שאומר רב שזה אפשר, אחרי החתימות של העדים לפני האישור, זה בתנאי שהוא לא משאיר את זה ככה רווח שאפשר לכתוב בו, אלא הוא מקשקש על זה עם דיו. שואלת הגמרא, אם כן יהיה אחי, שאפשר להכשיר אפילו אם יש רווח, אם יש קשקוש של דיו ברווח הזה, אז למה אתה פוסל שטר שהעדים חתמו במרחק שתי אישורות מהכתב? בין עדים לשטר נמי תכשיר במקרה שמתיית לי ברגע שהוא מקשקש בדיו. למה בשטר רגיל לא הכשרנו את זה? מתרצת הגמרא, כי שטר רגיל שהעדים חותמים עליו, יכולים להיות כאלה עדים רגילים, אנשים קשרים, אבל שהם לא בקיאים כל כך בהלכות המורכבות של שטרות. ואמרי, האנשים יראו חתימות של עדים אחרי קשקוש, סעדי עתיותא הוא דחתימי. העדים סך הכל חותמים כאן שהקשקוש הזה היה לפניהם, ולא היה כתוב כאן משהו שעליו העדים חתמו, ואחר כך בא על זה שמחזיק בשטר, אותו אחד שמחזיק בשטר, קשקש ומחק. אנשים יהיו סבורים שרק על זה לבד העדים חתמו, אבל לא על כל מה שכתוב לפני כן בשורות הכתובות, לפני הקשקוש. ולכן לא יכולים להכשיר על ידי שיש כאן את המתיית, על ידי שיש את הקשקוש של הדיו ברווח הזה. אבל לגבי אישור של דיינים, שם זה שונה. ולא נאמר בין עדים לאשרת נמי אמרי, בין החתימות של העדים לבין האישור של הדיינים, גם יאמרו בית דין עתיותא דחתימי, שהבית דין חתמו וקיימו רק את הקשקוש. כי בית דין עתיותא לא חתימי. כולם מבינים שזה לא דרך בית הדין לחתום רק על קשקוש, אלא הם חותמים והם מקיימים את כל השטר. כעת שואלת הגמרא שאלה חדשה על הנושא שאנחנו מדברים בו. אנחנו אומרים כעת שאם יש כתיבה של שטר חתימות של עדים, אחר כך יש קשקוש של דיו, תיות,
אחר כך יש אישור של דיינים, זה שטר כשר. נשאלת השאלה למה זה כשר. אחרי שהבן אדם לוקח את השטר הביתה, ליחוש, תחשוש, דיל מגעיז, לילה, הוא יגזור את כל השטר, את כל מה שכתוב בשטר והחתימות של העדים. יש לו כאן כעת קשקוש, שורות מקושקשות של הטיוט הזה, וקיום של בית דין. זה כמו מה שנקרא צ'ק פתוח. למה אתה לא חושש שהוא ימחוק את כל הקשקוש הזה, מחיק לי לטיוטה, וכתב מי דה ביי, ומחתים סעדי, במקום המחוק הוא גם יכתוב מה שהוא רוצה, וגם יחתים שם העדים. והרי אמר רב, שטר הבא הוא ועידיו על מקום המחה הקשר, אם אתה רואה על השטר שזה מחוק, היה כאן כתוב משהו ומחקו אותו, ויש כאן גם את כתיבה חדשה וגם חתימות חדשות על המקום המחוק, ברגע שזה גם הכתיבה כתבו מחדש וגם החתימות של העדים כתובים כאן מחדש על המקום המחוק, אז זה קשר לפי דעתו של רב. אם כן, איך אתה מתיר להשאיר רווח לפני האישור של בית הדין, אם אתה מקשקש על זה בדיו, למה אתה לא חושש לזה? הניחא לרב כהנא, לפי דעתו, דמת נעילה, שהוא אמר שזה מותר על שטר מחוק לכתוב ולהוסיף עדים, אם, לפי הדעה של רב כהנא שאמר שזה לא דבריו של רב, אלא דבריו של שמואל, משמי די שמואל, שפיר, אז זה לא קשה. אפשר לומר שרב חולק עליו בזה, והוא סבר שזה פסול, ולכן רב אמר שזה שמרחיקים את האישור של בית הדין מהחתימות של העדים ומקשקשים באמצע, זה כשר. כי לא חוששים שהוא יגזור וימחק, כי לפי דעתו אם הוא ימחק ויכתוב אחר כך ויחתים, זה יהיה פסול. אלא לפי רב תביומי, שהוא אומר את הדין הזה בשם רב דמת מלאי, הוא אומר ש... אם כותבים וחותמים על שטר מחוק, זה כשר. הוא אומר את זה בשם רב, מה יקלה מימר? מה יש לך לומר? איך זה מסתדר שני הדברים שאמר רב? מצד אחד הוא אומר שאפשר לעשות שטר שיש עליו חתימות של עדים, ומקשקשים ואחר כך מביאים אישור של דיינים, והוא אומר שזה כשר. למה זה כשר? תחשוב שהוא יגזור אחרי החתימות, יהיה לו רק את הקשקוש של הדיו, עם האישור של הדיינים, הוא ימחוק את הקשקוש, ושם הוא גם יכתוב את מה שהוא רוצה, וגם יחתים שם העדים, ואז יש לו כבר אישור של הדיינים, שזה מקוים, הם מקיימים את השטר הזה. מתרצת הגמרא, רב סובר, כל קיאי גאוונה, כשרואים שטר שכתוב, וחתומים עדים על מקום מחוק, אפילו שיש עליו קיום של דיינים, לא סומכים על הקיום הזה. כל קיאי גאוונה אין מקיימין אותו מן השארתו שבו, אלא מן העדים החתומים שבו. אתה הולך ובודק את העדים שחתמו, ומקיים את זה מחדש. ולכן לא מועיל כלום לאותו אחד בזה שהוא משתמש כאן עם הקיום של הדיינים, כי לא יסמכו על זה כשיראו שהשורות הלינות מחוקות, והוא כתב עליהם. אמרנו לפי דעתו של רב, שכל האיסור לחתום ברווח של שתי שורות זה דווקא בשטר רגיל. אבל אחרי החתימות של העדים, אם הדיינים רוצים לכתוב אישור על השטר הזה, אנפק, אפשר כן להשאיר רווח של שתי שורות אם מקשקשים את זה בדיו. רבי יוחנן חולק, לפי דעתו אישור של בית דין צריך להחמיר בו יותר. לא שנינו שמרחק של שתי שורות פוסל, אבל שורה אחת לא פוסל, אלא בין העדים לכתב בשטר רגיל. אבל כשיש קיום של הדיינים, בין העדים להשארתה, אם הדיינים רוצים לכתוב אישור אחרי החתימות של העדים, שבאמת הם בדקו את החתימות והן כשרות, אפילו אם הרחיקו שיעור של שורה אחת, שיטה אחת פסול, ואפילו אם הוא קשקש בשורה ההיא. ואם תשאל מה ההבדל, מה ישנה בין עדים להשארתה, למה כשזה באישור, בין האישור של הדיינים לבין העדים, אתה אומר שאפילו שורה אחת פסול? חוששים, דילמה גאיז לאילאי, הוא יגזור את השטר מלמעלה, כולל חתימות העדים, והוא יכתוב שטר חדש, הוא ועידיו בשיטה אחת, בשורה הזאת שנשארה ריקה, הוא יכתוב שטר חדש. והוא יאמר שהאישור של בית דין הולך על השורה הזאת. ועל החתימות האלה.
אף על פי שבעצם בדרך כלל החתימות של העדים זה שורה בנפרד, זה לא באותה שורה עם הכתיבה. כסבר רבי יוחנן, שטר הבא הוא והעדים שלו באותה שורה, שיטה אחת כשר. לכן יש כאן בעיה, חוששים שמה בשורה הזאת, שלפני ההנפק, פשוט יגזור את כל מה שמעל, ישאיר רק את השורה עם ההנפק, האישור של בית הדין, והוא יכתוב שם מה שהוא רוצה, ויביא גם חתימות באותה שורה. שואלת הגמרא, אם כן, היא אחי, בין עדים לכתב נעמי. אחרי הכתיבה של השטר, החתימות של העדים, תאסור שאפילו יהיה כאן רווח של שורה ביניהם. דילמה, גייז לי לי לי, וכתב מי דבאי, וחתימי סעדי, הוא יגזור את כל החלק העליון של השטר, ונשאר לו רק השורת רווח היחידה והחתימות של העדים, בשורה הרווח הזה, הוא יכתוב מה שהוא רוצה, ועל זה חתומים העדים, חתימי סעדי. ותרץ את הגמרא, כסבר רבי יוחנן, שטר הבא הוא בשיטה אחת, ועידיו בשיטה אחרת, פסול. אם הוא כותב את השטר והעדים באותה שורה, זה קשר, אבל כאן הרי העדים כתובים בשורה הבאה, ומשאירים שורה רווח, ובשורה לפני זה יש את מה שכתוב בשטר. אם הוא יגזור את מה שכתוב בשטר, יישאר לשורה רווח והעדים, הוא יכתוב בשורה הרווח מה שהוא רוצה, והעדים בשורה הבאה, לפי רבי יוחנן זה יהיה פסול. שואלת הגמרא ולחוש, אולי תחשוש שמה אחרי שהוא יגזור את החלק העליון של מה שכתוב בשטר, וישאר לו השורה הריקה והחתימות של העדים, דילמה כתב בחצי שורה הוא יכתוב את מה שהוא רוצה, ובחצי השני של השורה הוא יחתים עוד שני עדים, והעדים שכתובים בשורה הבאה, הוא יאמר, אני רציתי להרבות בעדים, לכן החתמתי הרבה, והוא יעשה הוא ועדיו בשיטה אחת, שרבי יוחנן מכשיר, והוא יאמר, על מה שיש עדים חתומים בשורה אחר כך, ענה לרבות בעדים ודעבדי, רציתי להרבות עדים, לכן החתמתי את כל אלה. תרצת הגמרא, כסבר רבי יוחנן, שרואים שטר שכתוב בחצי שורה השטר, ובחצי השני חתומים עדים, ואחר כך יש עוד עדים בשורה הבאה, כל קיאי גוונה, אין מקיימין אותו מן העדים של למטה. אנחנו לא נסמוך על העדים של למטה, כי נחשור שהוא עשה את הדבר הזה, שהוא לקח את העדים האלה, שהם נאמנים, והוא השתמש בהם כדי לגזור את כל מה שכתוב בשטר למעלה, להשאיר רק, נשארה לו שורה אחת, הוא כתב חצי שורה מה שהוא רוצה, ובחצי השני הוא כתב עדים לא נאמנים. אתה לא תסמוך על העדים שכתובים בשורה הבאה, אלא בעדים שכתובים בחצי שורה השנייה, ששם הוא עכשיו החתים את העדים. אין מקיימין אותו מן העדים שלמטה, אז הוא לא מרוויח שום דבר מהחתימות האלה, זה כאילו שהוא כתב פשוט שטר חדש, כי אין מקיימים את זה אלא מן העדים שלמעלה, מה שהוא עכשיו החתים בחצי השני של השורה שנשארה לו. אז אם כן נמצא, שאם העדים האלה הם נאמנים, הוא לא היה צריך את כל הסיפור הזה לחתוך את החלק העליון של השטר ולהשתמש עם העדים האחרים, פשוט היה יכול לקחת שטר חדש ולכתוב ולהחתים עדים. אז אם כן, ברגע שיש לך כאן שטר עם רווח של שורה אחת וחתימות של עדים אחר כך, אין חשש שיהיה כאן זיוף. ולכן, אפילו רבי יוחנן מתיר להשתמש עם כזה סוג שטר, ומתיר לעדים לחתום עם רווח של שורה אחת. עד כאן, דף קוף סמר ג'.